ערב טוב לכולם, ברוך השם, חזרנו מלוס אנג'לס והיה כמו תמיד שם הוא מוצלח, ברוך השם, והיום אנחנו משלימים את השיעור שהפסדנו לפני יומיים בעזרת השם. רציתי לדבר בכמה עניינים, לדבר קצת על קדושת העיניים, קדושת האף, קדושת הפה, קדושת האוזניים, קדושת הלב והמחשבה, בעצם קדושת כל הראש. תכף נבין על מה מדובר. הגמרא במסכת שבת עמוד למד ג' כך כתוב: בעוון נבלות פה, שאדם מנבל את פיו, אנשים מנבלים את פיו, צרות רבות וגזרות קשות מתחדשות ובחורי שונאי ישראל מתים. הכוונה לא עלינו על ישראל, רק מדברים כאן בלשון סגי נאור, כביכול לא לפתוח פה לשטן, כן? יתומים ואלמנות צועקים ואינם נענים. שומעים? מה פירוש המילה נבלות פה? מה זה לנבל את הפה? כמובן, הפירוש המילולי זה שאדם מקלל, מגדף, מדבר דברי זנות, מדבר כל מיני קללות, בכלל מה שהיום בארץ יש כל כך הרבה קללות שממציאים, ואדם מקלל ומקלל ומגדף ומדבר דברים רעים, זה נקרא נבלות פה. אבל לא רק זה, מה עוד נקרא נבלות פה? שאדם מדבר על דברים גסים, דברים שהם לא צנועים לדבר עליהם בפרסיה, בפומבי. למשל, הוא מדבר על החבר שלו ועל האישה שלו, על דברים של אינטימיים שביניהם, הוא מדבר על זה בפומבי. זה גם כן נקרא נבלות פה. כשאדם מדבר על דברים לא צנועים, זה נבלות פה. כשאדם מדבר על כל מיני דברים, למשל, שהוא היה נוהג לעשות בתקופה שהיה חילוני, מספר, הייתי הולך למועדונים, לחוף הים, אני יודע מה, בחורות, כל מיני דברים כאלו, זה גם כן נבלות פה. אלה דברים שהקדוש ברוך הוא לא סובל שמדברים עליהם. אחד הדברים החשובים בחיים של היהודי זה קדושת הפה. לא רק קדושת העיניים, כמובן, שזה חשוב מאוד לא לראות דברים שאסור לראות. וקדושת האף, תכף נראה מה זה, מה שייך באף קדושה, כן? קדושת האוזניים מבינים. לא לשמוע לשון הרע, לא לשמוע כללות, לא לשמוע דברי זנות, זה מבינים. קדושת העיניים יודעים, לא לראות דברים שאסור לראות, עבודה זרה, זנות וכו', זה גם מבינים. קדושת הפה, פשוט, לא לדבר על דברים רעים, לא לדבר על דברים שאסור לדבר עליהם, זה גם מבינים. אבל מה שייך האף? בקדושת האף קצת קשה להבין מה שייך בזה קדושה או לא קדושה. תכף נדבר על זה אם יישאר לנו זמן. בכל אופן, אז הגמרא אומרת, כל המנבל את פיו מעמיקים לו גיהנום. בזמן הגמרא, אף אחד לא חשב שיש בעיה להגיד אמת. שבא לתורה, תמיד אמרו החכמים את האמת. רק בדור שלנו יוצא שכמעט רוב הדרשנים בעולם פשוט הגיעו למצב שהם מבחינת הדת, מה שנקרא, פיהם נעול. הם לא יכולים להגיד את מה שהם רוצים להגיד. רוצה להגיד את המילה גיהנום, פוחד מה יגידו. רוצה להגיד מחלל שבת מות יומת, רועד מה יגידו. רוצה לדבר על מצד התועבה, פוחד מה יגידו. רוצה לדבר על השמאלנים ועל הנזק שהם עושים לעם, פוחד מה יגידו. רוצה לדבר על הפוליטיקאים ועל השחיתות וכל מה שיש בארץ, פוחד מה יגידו. בקיצור, כל דבר שהוא רק רוצה לדבר עליו מהתורה, כמעט הכל אסור. הוא לא יכול לדבר בכלל. היום כבר נהיה מציאות כזאת ששיעור מוסר זה כבר מעין עבירה על החוק. כאילו מרגיש אדם שעושה זה מן עבירה. להבדיל כמו גנב או כמו אני יודע מה, אחד שרוצח או שעושה כל מיני דברים שהחוק עליו הוא מאסר. פוחד לדבר דברי אמת. ולא רק זה, יש כאלה יודעים את האמת, מתים לומר את האמת, אבל אין להם אומץ. אין להם אופי חזק לעמוד בפרץ, שיקפצו עליהם כל הרשעים וכל הזוהמה של העולם וינבחו נגדם. הלב שלהם חלש ורחרוכי, הם לא יכולים לעמוד בלחץ. ויש כאלו שכבר הגיעו למצב
מרוב שהם חיים בתוך הזיוף, שכבר המוח שלהם חושב הפוך מהתורה. אפילו שהם קוראים לעצמם דתיים או חרדים, לא יודע איך, אבל כבר החשיבה שלהם, מרוב שהיא כל כך מזויפת, שהם פחדו לומר את האמת לשנים רבות, כבר השתנתה להם כל צורת החשיבה. למשל, יש איזה דרשן אמריקאי, מבלי להיכנס לשמות, שהוא בדיוק מה שהחכמים התכוונו כשהם אמרו אפיקורס. אפיקור שאין לו חלק לעולם הבא. המינים, האפיקורסים. מה זה נקרא אפיקורס? זה השם של איזה פילוסוף יווני שהיה כופר. פילוסוף כופר, מה שנקרא בימינו אתאיסט. האדם ההוא, יש לו קצת זקן, והוא קורא לעצמו כביכול אורתודוקסי. ואני אספר לכם דוגמה מה הוא אמר פעם בדרשה. תראו איך ראש של אדם יכול להתעוות מקצה לקצה, ואפילו לא רואה כמה שהוא ירד לגמרי מן הדרך ונהפך למחתי הרבים. הוא אומר, פעם אחת אני הייתי ביחד במקום מסוים, והוא גם היה שם. וביקשו ממנו לדבר, ואחריו ביקשו ממני לדבר. למזלי, משמיים גלגלו שאני הייתי השני, שיכולתי לשמוע מה הוא אומר, כי אם אני הייתי מדבר לפניו, כבר היה מאוחר, כן? אז הזמינו אותו לדבר, וככה הוא אמר, באנגלי, הכל באנגלי. מה הוא אמר שם? היה שם הרבה אנשים, זה היה איזה אירוע. אמר, אני נמאס לי להתנצל בפני הקדוש ברוך הוא. הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא ייקח אחריות על מה שהוא עושה לנו. אנחנו לא אשמים, זה הוא אשם. מספיק כבר להעניש את עצמנו ולהאשים את עצמנו. מספיק כבר להצטדק למה קרתה לנו השואה, זה הגיע לנו, עשינו עבירות, זה לא אשמתנו, זה אשמתו. מספיק, הייתי עכשיו בארץ, הוא מספר, ראיתי מה החיילים שם עוברים עם הערבים וכו', הגיע הזמן להאשים אותו. מספיק כבר כל הזמן להאשים את עצמנו. נמאס לי כבר להצטדק. טוב, ככה הוא דיבר. הם יושבים שם כל המודרניים, לא מבינים מימינם ומשמאלם, מה הוא אומר, כן טוב, כן אמת, לא אמת. לא מבינים, סתם יושבים ומקשיבים. אחר כך הזמינו אותי לדבר אחריו. אז אני עליתי, אמרתי, רבותיי, כל מה שהוא אמר לכם עכשיו, הכל זה דברי כפירה. ככה בפנים שלו. צריך לפחד מהשם, לא מאנשים. אמרתי להם, כל מה שהוא אמר לכם זה כפירה. לא רק שאסור להאשים את השם בכלום, אפילו להרהר המחשבה נגד השם אסור. כשאדם קורא לו משהו חלילה רע, שהוא מפרש את זה כרע, לפעמים זה טוב, רק הוא לא מבין את זה, כן? אבל הוא מפרש את זה כרגע כרע. דבר שהוא חשש מנו, שפחד וכו'. ברגע שהאדם הזה קרא לו הדבר הזה, ועובר לו הרהור, למה אתה עושה לי את זה? לא מגיע לי את זה. זה האדם הזה כרגע כפר ב-13 העיקרים של התורה. מה אומרת התורה? התורה אומרת, אין ייסורים בלא חטא. זה כלל, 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 כמו שיש חמצן חיים, אין חמצן מתים, זה כלל. יש מים חיים, אין מים מתים, זה כלל. יש שמש, העצים פורחים והעלים גדלים, אין שמש, הכל מת, זה כלל. יש כללים, הכללים הם לא רק כללים, כללים פיזיים, גשמיים, יש כללים רוחניים בעולם, הרי בלי רוחניות אין לגשמיות שום חיים. מה זה תנועה של אטומים? מי מזיז את האטומים? כל הגש ברחות, זה הכל רוחני. כל מה שקורה פה בעולם, הגלקסיות, גשם, הכל ממונה על ידי רוחני. מתפללים יורד גשם. יש ברכות, יש כל מיני דברים. אפילו הדיבורים של בני אדם משפיעים על הטבע. כמו שהרמח"ל כותב, שמי שעושה עבירות מקלקל את עצמו וגם את העולם. וכבר עשו על זה ניסויים. ניסויים שמוכיחים בחדר שקיללו, השועית גדלה עקומה ונפלה. בחדר שקראו תהילים, השועית גדלה לממש צמחים, ממש ישרים, גבוהים. רואים שהדיבורים של האנשים בסביבה משפיע על הצמחים, משפיע על העולם, על החומר. בכל אופן, אז אני אמרתי להם, כל מה שהוא אמר, הכל כאן הכל כפירה. אין לאף יהודי רור אפילו נגד השם. כלום, אין לך טענה, אין לך תביעה, השם לא חייב לך כלום. אתה יכול לחיות בתוך פח זבל, גם זה מתנה. טוב שיש לך פח זבל, איפה להתחבא מהגשם.
מי הבטיח לך שאתה צריך איזה וילה בסביון? מה, מישהו חייב לך משהו? ואיזה דירה במעברה חייבים לך? ומכונית חייבים לך? וגם באוטובוס אתה נוסע, אז גם אוטובוס מישהו חייב לך? וכסף שיש לך להכניס לחם לפה, מישהו חייב לך? מי חייב לך כלום? מה אתה בא בטענות בכלל? אלא מה אני מסביר? יש כמה כללים. כלל ראשון, אין איסורים בלא חטא. קרה לך משהו? עשית משהו לא קשורה, עכשיו אתה משלם את המחיר. אולי לפני 10 שנים, אולי לפני 50 שנה, אולי לפני 500 שנה, בחיים הקודמים שלך. עכשיו זה הזמן לשלם. אצל השם הכל מחושב לפי טיימינג, לפי תזמון נכון. דבר נוסף, יש כלל, הכל מידה כנגד מידה. מעליבים אותך, מידה כנגד מידה. גונבים ממך, מידה כנגד מידה. עיקו אותך, מידה כנגד מידה. הכל מידה כנגד מידה. עשית משהו, קיבלת מה שמגיע לך. מי שלא חי לפי אמות המידה האלה, הוא בכלל לא חי על פי היהדות. איך הוא יכול לקרוא לעצמו חרדי או דתי? יש 13 עיקרים של הדת, זה כמו מועדון חברים. במועדון חברים תלו על הקיר שלט, 13 תנאים, איך מותר לבן אדם, 13 תנאים, איך מותר לבן אדם להיכנס למועדון? חליפה שחורה, פפיון, אסור נעלי סניקרס, אסור סיגריה, יש להם תנאים. עכשיו אתה בא, אתה חותם על התנאים, אתה רוצה להיות חבר במועדון, אתה צריך לשלם עמלה, כך וכך. לא עמדת בקריטריונים, יש עכשיו שאלון, מה אתה צריך לעשות? אחד מהתנאים לא מילאת, המנהל של המועדון זורק אותך החוצה. האם תוכל לתבוע אותו? שום דבר. האם תוכל להגיד, הוא השם? לא, יגידו לך בבית משפט, אתה השם, אתה טיפש. לא עמדת בקריטריונים. למה אתה בא ועושה הסכמים ומבקש, ובסוף אתה לא עומד בהסכמים? עכשיו אם הוא יבוא ויצעק, בא למועדון השם, נמאס לי להאשים את עצמי, הוא השם. אני בא עם ג'ינס והוא יגיד לי לא להיכנס, בטח שיגיד לך לא להיכנס. חתמת שאתה בא ואתה תבוא עם חליפה שחורה, זה דוגמה. זה בדיוק התורה. השם אמר לך, אם תלכו בחוקותיי יהיה טוב, לא תלכו בחוקותיי תשלמו מחיר כבד. מי שמכחיש את זה הוא כופר. וזה לא משנה אם הוא קורא לעצמו רב בכלל, מה זה משנה? מה אכפת לנו מה הוא קורא לעצמו? ברגע שהוא בא ואומר, למשל, אני כל הזמן אמרתי לאנשים שקורא לנו אסונות, אם הערבים מכים בנו, מתים לנו אנשים, מחלות, מחלת הסרטן משתוללת, גירושין, צרות, מגפת סמים, לא, כל כך הרבה צרות. כל זה בגלל האבונות שלנו. אנשים לא נעים להם לשמוע את זה, כואב להם לשמוע את האמת. האם נפסיק לומר את האמת בגלל שרוב העולם רשעים? איך אמר הרב אמרמי, שיהיה בריא? הוא אמר, כל מקום שהלכתי ואמרו לי, כבוד הרב, אל תדבר על א', אל תדבר על ב', אל תדבר על ג', זה אל תגיד פה, אנשים ייפגעו, זה תיזהר, אנשים יפחדו. כל מקום שאמרו לי מה לא להגיד, על זה דיברתי. בדווקא. למה? אני לא באתי לעבוד את האנשים, באתי לעבוד את השם בעולם הזה. ומי שלומד תורה יודע שיש חיוב לומר את האמת כמו שהיא ולא לשנות אות אחת. הבנתם? צריכים להגיד את התורה כמו שהיא כתובה. ברגע שאתה מתחיל לסלף אותה, נהיית הרפורמי. יש כאלה צוחקים על הרפורמים והם בדיוק אותו דבר. אולי קצת שומרים יותר מצוות, הם שומרים יותר שבת וכו', אבל באידיאולוגיה שלהם הם רפורמים לחלוטין. שהם פוגשים איזה מישהו שהם צריכים לעשות איתו ביזנס ושרוצים ממנו תרומה, הם לא אומרים לו את האמת, פוחדים שיפגע ויברח, אז הבית כנסת יפסיד כסף. אז איפה השם פה במשוואה? איפה הקדוש ברוך הוא? מה? הוא לא קיים? הכסף יבוא מהרשע הזה? על ידי שתתחנף אליו? ממנו יבוא הכסף? זה מראה לכם שאין לנו לפעמים את המינימום, מינימום, רמת אמונה מינימלית לעמוד בדרישות המינימליות של הקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, יש אנשים שהם כן אנשים גדולים. הם לא ייקחו מרשע, אפילו יציע להם הון. לא ייקחו ממנו כסף. הבבא סאלי, היום זה ההזכרה שלו. היום, הבבא סאלי היה ככה. הוא לא הסכים להכניס לישיבה שלו כסף שמחלל שבת, בשום מחיר. היה לאנשים האלה אמונה גדולה בהשם. הם לא הסכימו למכור את הנשמה שלהם בעבור בצע כסף, או כבוד, או שיתחנפו להם אנשים, או שיאהבו אותם וכו'. היום יש מציאות כזאת
שיש בתי כנסיות מסוימים בעולם שכמעט אין סיבה אחת שמתירה להתפלל שם. הכל שם הפוך מההלכה. המניין, רוב האנשים חללי שבת, אין שם אפילו 10 שומרי שבת. כבר בית כנסת שנפסל מיסודו. דבר שני, השליח ציבור בעצמו מחלל שבת. השליח ציבור לא אדם אגון, מתגלח בתער, נשוי לגויה, נותנים לו להיות שליח ציבור, מי יתיר? מאיפה יש לך רשות? שהוא ייצג אותנו בפני השם? אחד כזה יכול לייצג אותנו בפני השם עם כל הכבוד לו? המחיצה שם נמוכה, לא קשרה. יש שם דברים שלא נתפסים בשכל. לפעמים בנו את המקום בכספים של מחללי שבת, הכל חילולי שבת. לפעמים בנו את זה בכסף של הממשלה שגנבו את זה מהממשלה. רימו את הממשלה, אמרו להם זה יהיה כאן ספרייה. ויש לממשלה חוקים, ספרייה אנחנו מוכנים לממן. שמו שם ספרים, תורה, קודש, איזה ספרייה? מה גוי יכול לבוא להיכנס שם לעיין בספרים? ספרייה שהגויים נתנו כסף, הם חשבו שיהיה להם שם שייקספיר וכל הדברים האלה. לא חשבו שיהיה ספרים בעברית. זה הונאה. כל המקום, הכל ברמאות. רמאויות. ככה זה עובד. ומה עוד שמה? שמה שמים רב שנשלט על ידי חברי הוועד. רפעמים במקרים מסוימים, החברי הוועד האלה הם לא אנשים אגונים, או שהם לא ישרים בעסקים שלהם, או שהם חללי שבת, או שנשואים לגויות, או שהם גנבים גדולים, או שהם מנבלים את פיהם. זה לא אנשים שרואים לשבת בוועד של בית כנסת. אבל למה מושיבים אותם? כי הם הביאו כסף. זה יש לו קזינו, ההוא יש לו בית בושת, זה מוכר טלוויזיות. לוקחים את הכספים האלה, הם כביכול תורמים לבית הכנסת. יש להם אמנם כוונה טובה וכו', אבל הבית כנסת נבנה מכספים שהם לא קשרים. ופוחדים מהם כי הם אלה שבנו והם אלה שמממנים את המקום. שהרב רוצה לומר איזה הלכה, והוא יודע שההלכה הזאת היא נגד מה שהם, כי הוא ידבר עכשיו שאסור להתחתן עם גויים, אבל אשתו של הפרזידנט היא גויה, אז הוא לא יכול לדבר על זה. טוב, הוא רוצה לדבר שאסור לגנוב ולרמות בעסקים, אבל 3 מחברי הוועד הם רמאים וגונבים בעסקים, אז גם על זה אני לא יכול לדבר, הם יחסו. או הוא רוצה לדבר עכשיו כמה חשוב לאכול כשר, איך הוא ידבר? חצי מהוועד לא אוכלים כשר. בקיצור, הוא לא יכול לדבר כלום. אז מה הוא מדבר? מספר להם קצת סיפורים, פרשת השבוע, 20 שנה, אחד שם לא חוזר בתשובה, וקוראים לזה בית כנסת. אני אתן לכם דוגמה. שהרפורמים מקימים בית כנסת, איך הם קוראים לו בדרך כלל? טמפל בית אל. כל מדינה שהרפורמים בנו, קוראים לזה בית אל. או אימנואל, השם אימנו. ואני אומר, השם מעיד על ההפך. מקום כזה, השם נכנס לשם, אני שואל אתכם. מקום ששני גברים יושבים מחובקים שם, בעל ובעל, שזה תועבה בעיני השם. מקום כזה, הקדוש ברוך הוא יבוא לשם. מקום שהרב בעצמו נוסע בשבת, כתוב לא תבע ראש בכל מושבותיכם. מקום שחצי מאנשי המקום אומרים שהתורה זה לא מהשם. הם טוענים שזה לא מהשם. מקום כזה, הקדוש ברוך הוא ייכנס לשם, ישרה את שכינתו שם. מקום שאף אחד שם לא אוכל כשר, שם השם יבוא. מקום שמתפללים שם בשנה הבאה בברלין. שינו את ירושלים בתפילה. ושם השם יבוא. זאת אומרת, רואים שהשם הוא הונאה, אחיזת עיניים. למשל, היום בימינו יש אתרי אינטרנט. אתרי אינטרנט קוראים לעצמם חרדים, חדשות של חרדים. שומעים? אין רוצחים יותר גדולים מהם בעולם. אני חוזר. אין בעולם יותר רוצחים מהאנשים האלה. האנשים האלה רוצחים את העם יום ולילה, גורמים פירוד, גורמים שנאת חינם. הורסים לאנשים את החיים, גורמים לאנשים לאבד את הכל, את הכבוד שלהם, את הזיווג שלהם. הם הורסים אנשים. ולמה הם עושים את זה? תאוות בצע. מה זה שייך? הם רוצים למכור פרסומות. איך הם ימכרו פרסומות? הם צריכים למכור פרסומות על ידי שיהיה להם תנועה של הרבה אנשים שנכנסים אליהם לאתר.
אז הם אמורים לפרסם חדשות. אז מלבד החדשות הקשרות שהם מפרסמים, הם כל יום מכניסים כתבות שרוצחות יהודי חדש. הרב ההוא והרב הזה והפוליטיקאי הזה והמוזיקאי הזה, רוצחים אותם בדם קר. מספרים עליהם סיפורים אינטימיים, דברים שהבן אדם לא מעוניין שידעו, לא שואלים ממנו רשות, כמו עיתונים חילונים. בדיוק אותו דבר. וקוראים לעצמם ישיבה. שבת. כל מיני דברים. ואז הציבור שלא מורגל לחשוב, כמו רובוט. מה זה? אומרים שזה חרדי. מה אכפת לי מה אומרים? יש הלכה. האם יש יותר בעולם ליהודי לדבר על עוד יהודי אחר, אפילו את האמת עליו, להגיד את האמת השלילית עליו, לעוד מישהו? מותר לך עכשיו לבוא לרובן להגיד, שמעת שימון הזה מה הוא עושה, ומה קרה איתו, ומה עשו לו, ומה זה, והמשטרה וזה, מותר להגיד את זה? מה זה פה רכילות? לא תלך רכיל בעמך. עכשיו, אם אתה מפרסם את זה ל-100,000 איש, והכי גרוע, לא רק שמפרסמים אידיוקים ושקרים מכוונים, פותחים דף לתגובות. לא רק הרצחת, גם ירשת. הרצחת וגם ירשת, משאירים מקום לתגובות. ואז כל חלאות המין האנושי, הרי מחפשים את מי לרצוח. נתנו להם במה. מתחילים לכתוב שקרים, עלילות, סיפורים, כללות, שמות גנאי. אלה אנשים שלא מגיע להם לחיות בכלל. על פי התורה הם יותר גרועים מרוצחים, מעובדי אלילים ומעוברים של גילוי עריות. מה כתוב על לשון הרע? לשון הרע שקול כגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. במילים אחרות, אדם שבשיטה מדבר, מילא אדם כעס פה ופעם שם ונפלט לו איזה לשון הרע, זה לא מרוע, זה רגע של איבוד השתונות. נו, יעשה על זה תשובה בעזרת השם, השם ימחה לו. אבל אדם שבשיטה יום-יום בכתבות האלה, מרוב שאימום וכל הזמן כותב על ההוא ועל ההוא, תראו מה הולך, ואתם לא תאמינו מה הולך. בין חסידים לחסידים, בין ליטאים לליטאים, בין ספרדים לספרדים, בין ספרדים לאשכנזים, בין ליטאים לחסידים. נורא בעיה, בין חילונים לחרדים. גועל נפש שאין דוגמתו. אבל לא רק שזועק לשמיים, שמחריב את העולם. שומעים? ומי ייתן את הדין על הכל? אותו עורך של המקום הזה, של האתר הזה, שקורא לעצמו חרדים. חרדים, ישיבה, שבת. אתם שמעתם בחיים שלכם כזו חוצפה? והם עוד מתעצבנים שרב בא ומדבר נגדם. הם שולחים לו איומים. נגמור אותך, נהרוג אותך. עליי הם מאיימים שאני מדבר נגדם, שאני אומר שאסור להיכנס אצלם, זה פוגע להם בביזנס, הם לא ימכרו מספיק פרסומות השנה, כי כבר הרבה אנשים שלחו לי, פתחת את עיניי, לא ידעתי שכל פעם שאני נכנס לאתר הזה זה איסורים דאורייתא, אני כל כך מקפיד לא לעבור עבירות, רבע שעה ביום אני נכנס לשם לראות מה החדשות, ועכשיו אני פתאום הבנתי שכל פעם שאני נותן להם כוח אני נהיה מסייע לדבר עבירה. איזה עבירה? ששקולה כשפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. יש כאן מישהו שמוכן כל יום לעשות שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות? בוא, במקרה ולא ידעתם מה זה, עבודה זרה זה שמים לך עכשיו פסל, אומרים תשתחווה. שפיכות דמים, כך עכשיו גרזן, תפוצץ למישהו את הראש. עבודה זרה, תעשה יחסים אסורים עם אחותך או עם אמא שלך, או עם אישה נשואה. יש כאן מישהו שכל יום מוכן לעבור על זה 100,000 פעם, שירים את היד. אף אחד לא מוכן, נכון? אז למה אתם נכנסים לאתרים האלה? אני בעזרת השם, אם השם ישלח לי משקיע, אני אשכנע אותו לפתוח אתר של חדשות, אמיתי אבל, חרדי אמיתי. קודם כל, אין שם שום תגובות. אף חלאה לא יקבל מקלדת שם לרצוח יהודים. אין כזה דבר. אין. שום, לא מסננים, כלום. אין בכלל תגובות. אף אחד לא מעניין אותם מה דעתך. ההוא וההוא, כל אחד חושב שהוא הוגה דעות והרמב״ם פה. מה אני צריך לשמוע מה התגובות שלהם בכלל? זה דבר ראשון. דבר שני, מעולם לא תהיה שם כתבה נגד יהודי. לא משנה מי, אפילו יהודי שמגיע לו. לא משנה, אין כזה דבר. מחר הוא יחזור בתשובה, הכתבה הזאת תישאר. אין שום היתר לעלות לאינטרנט שום דבר שלילי על אף יהודי, תדעו לכם את זה.
שום דבר. לכן מי שעושה את הדברים האלה, אלה הפושעים הכי גדולים של האנושות. אני לא אומר לכם הגזמות, שיהיו לכם ברור מה שאני אומר לכם. אני אומר את האמת, אנחנו תפקדנו לומר את האמת. מה יהיה המחיר שנשלם, זה כבר השם יחליט. אם ירצה להגן עלינו מפני כוחות הרשע, יגן. ואם ירצה שחלילה נפסיד נגדם בעולם הזה, אז נפסיד. בסופו של דבר, אף אחד לא מפסיד. מי שעושה את רצון השם, לעולם בסוף לא מפסיד. תלמדו את זה. בסופו של דבר. לכן, תשמעו טוב מה כתוב כאן. כתב האדמו"ר רבי נחמן מברסלב, צריך להיזהר מלשמוע דיבורים של רשע, שהוא בר דעת. יש רשעים, אין להם שכל, הראש שלהם אטום, סתום, פלגמטים. אחד כזה שמדבר, זה כמו כלב שנובח. כלב שנובח, יש בזה נפקמינה, שינבח עד מחר. אבל אדם שיש לו דעת, יודע להבדיל, יודע לעשות ביזנס, יודע לדבר לפעמים לעניין, אבל הוא רשע, חלל שבת, נועף, גנב, כל היום מדבר לשון הרע, קורא לאנשים בשמות גנאי, מבאיש את שמה, מוציא עליהם עלילות, זה נקרא רשע. שמעו טוב, שהדיבורים האלה, כן, ארסיים, זה דיבור ארסי, כמו שנחש מכניס בך את הארס ולאט לאט מתפשט בכל הגוף, של ניוף, ומולידים ניוף מה שומע. היית שואל, אם אני שומע אדם רשע נועם, או אומר משהו, מה זה שייך לניוף? מה עכשיו זה שייך? הנה עכשיו אדם שהוא צנוע, אדם שהוא צנוע, עכשיו שמע איזה רשע מדבר, שמע איזה פוליטיקאי רשע מדבר, מה זה שייך לניוף? אתה רואה קשר בין זה לזה? שמעת עכשיו איזה אחד שונא ישראל, אוהב פלסטינאים רוצחים, מדבר באדם בכנסת, וזה אדם רשע, בוגד בעמו, אחד כזה, עכשיו שמעת אותו, השפיע עליך להיות נועף, מה הקשר? שומעים? ולא רק זה, הוא כותב ככה, יש חכמים שהם חכמים אפילו בחוכמת התורה, חוץ מחוכמות אחרות, הם גם יודעים תורה, ואין להם אמונה, רואים את זה הרבה, אין לו אמונה, בכספים הוא מושחת, הוא כל הזמן, אלה שמתחרים בו כביכול, הוא כל הזמן מבאיש את שמם, זה מראה שאין לו אמונה, מי שיש לו אמונה לא עונה, לא מתלחלה חזרה איתו, שותק, אומר ריבונו של עולם, אתה רואה את העוול שנעשה לי, תפל בזה, זהו, זה היה אמונה, אמרנו, לא עושה שום דבר, אבל יש לך חומר נגדו, תפרסם, לא מפרסם, תשאיר את זה להשם, שהשם יטפל בעולם, השם הוא הבייביסיטר של העולם, לא אני, שומעים? אז לאותם חכמים אין להם אמונה, וצריך להתרחק מהם ומשכנותם בכל מיני התרחקות שהזהירו חז"ל. להתרחק מבעל רעתן, כמו שכתוב במסכת כתובות עמוד עין זין. כי אבן פיהם, אבל פיהם מזיק מאוד לאדם כשר. רק שומעים דברים שרשע מדבר, גם יכול ליפול לתאוות ניאוף על ידי הבל פיהם. זה כמו ערש שנכנס ושורף אותך מבפנים. שומעים? אפילו חז"ל הזהירו שלא להסתכל באדם רשע. בפרצוף שלו לא להתביית עליו. נתקלת בו, תסיט את העיניים. אל תתמקד לו בפנים. איפה זה? מסכת מגילה כ"ח. לא רק לא לשמוע את דבריו, להתרחק ממנו. איפה שהוא עומד, תשתדל לא להיות שם. זו האמת של התורה. שומעים? כתוב, ואהבת לרעך כמוך. לא כתוב, ואהבת ישראלי כמוך. כתוב, ואהבת לרעך, רעך למצוות. אחיך, רעך, עמיתך. כל פעם שכתוב מילים כאלה, הכוונה אחד שהוא כמוך, כשר. אחד שפרש מעם ישראל, מתחתן עם גויים, חלל שבת, אוכל טרפות בכוונה וכו', הוא לא נכלל בכלל עמיתך. שומעים? הכל יודעים למה נכנסת קלה לחופה. כולם יודעים. אלא כל המנבל פיו, אפילו חותמים עליו גזר דין של 70 שנה לטובה, הופכים עליו לרע. חתמו עליך 70 שנה, גזר דין של 70 שנה לטוב, ניבלת, דיברת כמה דקות זנות,
הפכו לך את הכל לרעה, לא עלינו. מה זה הכל יודעים? למה קלה נכנסת לחופה? קלה, היא לא רוצה להיות לבד, היא רוצה שיהיה לה גבר בחייה, מישהו לחיות איתו. אחד הדברים זה שיהיה ביניהם יחסים. אז אם אתה בא ומדבר עכשיו עליה או עליו, או עכשיו הם חדר איכות, תראה עכשיו זה ופה וככה וזה, כולם יודעים שזה הסיבה, זה אחד הסיבות. גם על זה אסור לדבר. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא ולהגיד ביום הדין, מה חידשתי, מה? כולם ראו שהחתן וקלה נכנסו לחדר איחוד. מה, אז כולם כבר חושבים, מה, החתן וקלה מתייחדים עכשיו ביחד בפעם הראשונה. אז אני גיליתי משהו לעולם? סך הכל דיברתי עם החבר שלי. השם לא אוהב כאלה דברים. חוץ מזה שזה רכילות דברים לא גסים, דברים לא צנועים, צריך להיזהר לא להוציא מהפה. לפעמים לא שמים לב, אנחנו שואלים בלי לשים לב. לפעמים גם יש ילדים שם, בכלל זה בעיה, הילדים פתאום מתחילים לחשוב על דברים שהם לא ידעו עד עכשיו. צריך להיזהר גם בזה. היזהר אדם שאוזניו לא ישמעו בזלזול בתלמידי חכמים. אם פעם אחת בחיים שלך שמעת מישהו שמבזה תלמידי חכמים, קורא להם שמות גנאי, עושה מהם צחוק, מלגלג עליהם, גם אם הוא צודק בטענות שלו, נגיד שאותו תלמיד חכם לא התייחס אליו יפה, נגיד אפילו שפגע בו בלי כוונה, עם כוונה, נגיד שהוא חייב לו כסף ולא משלם, נגיד מה שאתה רוצה תגיד, אבל אותו אחד מלגלג עליו בפרסיה וקורא לו שמות גנאי, מבזה אותו, יש לך בעיה איתו, תזמין אותו בצנעה לבית דין. דוני, אתה חייב לי כך וכך כסף, לא שילמת. אין בעיה. בבית דין ידונו בשקט, יפסקו, יסגרו את זה תוך יום יומיים, ומי שצריך שלם ישלם, ונגמר. למה צריך לפרסם את זה לעולם ולעשות ביזיונות ושמות? הגמרא אומרת, רבי אלעזר בן רשבי, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, אחרי שנפטר החזיקו את הגופה בעליית גג 18 שנה, בדרך נס. בדרך הטבע אי אפשר להחזיק גופה בארץ, בחום של הארץ, יום אחד. כל השכונה תסריח מריח נוראי. 18 שנה, למה? היה לחכמים קפדה עליו. בגלל שהיה להם טענה נגדו. מה הטענה הייתה? שהוא מסגיר את הגנבים למשטרה של הגויים. היו גנבים שהולכים וגונבים, הוא היה קורא להם, לרבנים לא היה כוח להתמודד איתם פיזית. קראו לחיילים, הם באו לקחו אותם, שמו אותם במאסר. אז בא אליו איזה אחד, אומר לו, חומץ בן יין, הפוך, חומץ בן יין, כן, חומץ בן יין. אבא שלך היה יין רשבי, יין משובח, ואתה נהיית ויניגר, חומץ. כאילו, איך אתה לא מתבייש, אתה מלשין על יהודים למשטרה. רק לא ידעו אותם האלו, שזה לפעמים מצווה לעשות את זה. אם אדם הולך מדירה לדירה וגונב, יש עכשיו אחד, עובר מדירה, אי אפשר לעצור אותו, צריך כסף לסמים שלו. מה, מי יותר חשוב, הוא או הציבור? מי יותר חשוב? הנרקומן שהולך וגונב מדירה לדירה, או שהציבור עצמו? את מי צריכים לשמור? על מי צריכים לשמור? צריכים לשמור על הציבור. מה יוצא מפה? שאם אין שום דרך לעצור אותו, צריכים לאיים עליו, נסגיר אותך למשטרה. ואם זה לא עובד, קוראים למשטרה שיקחו אותו מפה. ואם זה רוצח, ואם זה פדופיל, ואם זה אנס, אז מה עושים? אסור לדבר, אסור להסגיר. אז מה, שיאנוס ילדים יותר טוב? אלא יש בזה דין. אם אתה, יש, עכשיו אתה רואה כזה דבר, אתה מיד חייב לרוץ לדיין, לבית דין, כבוד הרב, האדם הזה פדופיל. עושה דברים נוראים. הורס לאנשים את החיים. שומעים? אז ברגע ש אדם כזה מסתובב בחברה, צריכים לנקוט נגדו צעדים. אם היה לבית דין חרדי כוח לאסור אותו, לתת נגדו כל מיני דברים, נו, בסדר. אבל לא נותנים במדינה. הם רוצים את הכוח, השלטון רוצה את הכוח. לא ייתנו לרבנות לאסור אנשים, להקים מאסר משלהם, לא ייתנו. אז הרב שעכשיו צריך לדווח על איזה אחד שישאיר את אשתו עגונה, הוא צריך את המשטרה החילונית, כי אין משטרה חרדית כמו שהיה בימי בית המקדש והיה סנדרין, אין את זה. אז יש כאן סלט אחד גדול.
אבל יש אנשים שמותר להסגיר אותם. אף על פי שהדין הכללי הוא שמי שמוסר יהודי לגויים או למשטרה או לכל מיני דברים, זה דין מוסר, שזה אבון גדול מאוד. זה מדובר, נגיד רובן יש לו מריבה עם שמעון, ילשין עליו למס הכנסה. זה אבון גדול מאוד, לא מצטרף למניין יותר. ממש הוא בחרם טוטלי, בנידוי. אבל אחד שעובר בשיטה ופוגע ביהודים, חייבים להזהיר ממנו. אבל גם להזהיר יש דרך. שומעים? בכל אופן, נתקדם הלאה. אז רבי שמעון בר יוחאי, היה לו בן רבי אלעזר, והחזיקו אותו 18 שנה בעליית גג. אשתו כל הזמן הייתה בודקת מה מצב הגוף שלו, שלא יביא איש, ולא נשתנה. למרות הזמן הארוך, יום אחד ראתה תולעת יוצאת מאוזנו, יצא לו איזו תולעת מהאוזן, ונבהלה. וואו, אמרה, וואו, זה מה שחסר עכשיו, יתחילו להיות פה כל העליית גג מלאה תולעים. בלילה בא אליה רבי אלעזר בחלום, והסביר שזה בא לו, התולעת הזאת יצאה לו מהאוזן, על ששמע זלזול בצורבה מדרבנן, תלמיד חכם צעיר. נגיד, כמו שיש לך היום רב בן 80, גדול בתורה, יש אחד בן 20, חריף, יודע. מישהו זלזל בילד שיודע תורה. ולא שהוא שתק, הוא אמר לו, איך אתה מדבר אליו? שקט, אבל לא מספיק. הוא לא מחה מספיק. זה מה שהגמרא אומרת במסקנה. לא תלמיד חכם מבוגר, אלא צעיר. שומעים? ולא הוא שזלזל, מישהו אחר זלזל. הוא רק היה ליד, ולא מחה כראוי. כן מחה, אבל לא כמו שהתאים לרמה שלו. ברמה שלו, אתה בן של רבי שמעון בר יוחאי, למדת 13 שנה עם המלאך במערה, את כל סודות התורה, ועכשיו מישהו העליב תלמיד חכם צעיר, ואתה לא זורק, ועושה מזה רעש בכל הארץ? מה זה, צחוק? לבייש חכמים? אתם יודעים מה זה, דבר כזה? כל אותם ישראלים חסרי שכל שכותבים תגובות נגד רבנים באינטרנט, אין להם בכלל קצה של הבנה כמה מיליונים של שנים הם התייסרו בגיהנום על כל מילה. הם לא מבינים את זה. אין כאן שום הגזמות, שיהיה לכם ברור. כי כמה שיותר אנשים יקראו את זה, כך העונש שלהם הולך וגדל על כל מילה ומילה. תעשו בעצמכם את החשבון. איפה הם יתחילו בכלל לשלם על הדין? איפה? כל מילה, כל משפט, קוראים לאנשים שמות גנאי, קוראים, צריך לקרוא לו הרב, מורידים את הרב. שומעים? ולא רק עושים את זה לרבנים שהם ברמה בינונית, לרבנים שהם גדולי הדור. עד כדי כך שזה אחד שם רשעים ירכב, שם שלט נגד גדול הדור הצדיק הענק ובעל המידות הרב שטיינמן, קורא לו נאצי. שמעתם כזה דבר? הבן אדם אחד הכי צדיקים בכדור הארץ שהעולם עומד עליו, בין 102 שנה, מנהיג העולם החרדי הליטאי, שיש לו בלי סוף הישגים, אי אפשר בכלל לספור כמה הישגים האדם הזה יש לו בחייו, מזלזלים בו, שמו בריסטול כזה, שמו עליו שלטי נאצה ועומדים ככה בלי להתבייש, עם הפרצוף שלהם מול המצלמה. איפה הגענו, תגידו לי אתם. תדעו לכם, אם היה בית מקדש, על דבר כזה הוא היה נחרב. אם היום היה בית מקדש, ברגע שהוא הניף ככה את השלט, ואף אחד לא רצח וצרח שם, והיכה בו ואמר לו, חצוף שכמוך, בעולם מתוקן, אחד כזה לא יכול יותר לדבר מילה אחרי כזה דבר. שעשה כזו עוולה. ומה קרה בסוף? שום דבר, עוד מראים את זה באינטרנט. מפרסמים את זה לכל העולם. הבנתם לאן הגענו? לאיזה שפל נוראי? ואחר כך עוד אנשים מדברים על משיח. אותו פה שכותב כאלה דברים ומדבר כאלה דברים, אחר כך בא ואומר מתי יבוא משיח? כאילו שהוא יזכה לראות פני משיח. שומעים? מסקנה, שמעת שמישהו מדבר נגד תלמיד חכם ולא צרחת נגד, לא מחית, לא קמת ויצאת בהפגנתיות, תתבייש לך איך אתה מיז לדבר נגד תלמידי חכמים, נהפכת לשותף לעבירה. נהפכת לשותף לעבירה. הבנתם? יש דברים
שהרבה לא מבינים שזה עבירות גדולות. ואמרתי לכם, יש כאלה צועקים, אינטרנט, אינטרנט, אסור אינטרנט, אסור, אסור, בטח אסור. יש שם תמונות לא צנועות, יש שם הרבה דברים. אבל אלה שצועקים, הם בעצמם נכנסים יום יום לקרוא שם את החדשות. זה אסור? בטח שאסור. חדשות רגילות, לא... אין שם חדשות רגילות, אין, אין, הלוואי שהיה. אין. אתה נכנס לאתרים האלה שקוראים לעצמם חרדים, אתה רואה, פוטין שלח 1,000 חיילים לסוריה. בסדר, מה יש בזה? אין בזה עבירה. Okay. אחר כך, אובמה בעוד 10 חודשים מסיים את תפקידו. אין בזה לשון הרע. הממשלה תתכנס מחר כדי לבחור שר הביטחון. אין בזה עבירה. איש בשם כך וכך, אמר כך וכך, וקראו כועסים עליו, ואלה תובעים אותו, והמשרד כך וכך יגיש נגדו מחר תלונה. זה רצח בדם קר. לא. איסור מהתורה. מי נתן לך רשות לפרסם את זה לעולם? אולי המסכן שתובעים אותו לא רוצה שידעו את זה עכשיו 3 מיליון איש. גם אם זה נכון, זה מהתורה, על מה שנכון זה נקרא לשון הרע. זה הבעיה של הציבור, הם לא מבינים שלשון הרע זה על אמת. אם זה שקר זה נקרא מוציא שם רע. זה חדשות, אבל מה, כאילו, איך הבן אנשים... אז אתה יודע מה, בוא אני אפרסם עליך את כל הסודות שלך, אז זה חדשות. לא, אבל לא עשיתי משהו... אתה יודע כמה אנשים ייהנו לשמוע את כל הסודות שעשית, דברים שעשית בחיים, וכל מיני שטויות שדיברת בחייך, אז עכשיו כל העולם יקרא, אדוני היקר, תראה, כולם מדברים עליך, כולם צוחקים עליך, כולם משנים את המילים שלך, כל אחד מוסיף לזה משהו, איך תתחתן? כתבה אחת יעשו עליך אותם אלה שקוראים לעצמם אתרים חרדיים. כל מי שירצה להתחתן איתך יראה את זה בגוגל, גמרת את החיים שלך. אני לא שומר שבת, אני לא שומר שבת, אני לא שומר שבת. החרדים הם בקסח עם שס. ככה זה, כולם בקסח עם כולם. אם אתה לא שומר שבת. כן, הרי זה עדיף. הרב, אבל יש לי שאלה. אם אתה בן אדם פורסם, זכות הציבור לדעת? לא, אין בתורה זכות הציבור לדעת. אין, זה המצאה של החילונים. אין בתורה זכות הציבור לדעת. חוץ מזה חצי ממה שרשום בחדשות זה שקר. לא חצי, 90%. אני אומר עליך, כל מה שפרסמו עליי עד היום, חוץ מפעם אחת שהיה שם קצת אמת, קצת, הכל היה שקר. זה בכלל לא מה שאמרתי, זה בכלל לא מה שהתכוונתי, הם מסלפים את הכותרות, הכל שקרים. ולא רק זה, גם כשהם לפעמים במקרים נדירות הם מתקשרים או ששולחים לך אימייל לשמוע את תגובתך, שאתה עונה להם, נגיד, עמוד שלם, הם שמים שורה ורבע מהתגובה שלך. הם רק שמים מה שנוח להם, לא את כל תגובתך. אלה רוצחים בשיטה עם מקלדת. יש לי הרצאה שלמה, רוצחים עם מקלדת. עכשיו אני אומר, אלה שקוראים לעצמם חרדים, הרי רוצים עולם הבא, נכון? מי שנכנס לאתרי חדשות, אין לו עולם הבא, הוא יכול לשכוח מזה. שום דבר לא יעזור לו, לא מצווה פה, מצווה... שום, הוא משתף שהוא פעולה עם מערכת של רצח. מערכת של רוצחים, שהם מפרסמים ורוצחים אנשים. אפילו את הרב עובדיה הם רצחו בזמנם. אני אראה לכם כתבות ישנות מלפני 20-30 שנה. למשל, פעם הרב עובדיה חלק על החזון איש וכמה דברים. עיתונים שהיו מזדהים עם שיטת החזון איש... רצחו אותו בעיתונים יום ולילה, זה לא מהיום, זה כבר לפני 30 שנה. הרב הספרדי בחרם גמור בבני ברק. כל רבני בני ברק התאחדו להחרים את הרב הספרדי שהעיז לחלוק על החזון איש. החזון איש היה ענק וקדוש וצדיק, ואני גם זכיתי שסבתא שלי עבדה בבית שלו כמה שנים. זאת אומרת, גם היה לנו איתו קשר, כלומר, אני לא, אבל סבתא שלי... ואין עוררין על גדלותו, שהוא אחד מענקי הדור בכל הדורות. שלא רק שהיה גדול בתורה, גם היה איש קדוש, בקיצור, קדוש. ועמל בתורה כל חייו, והיה גם חריף מאוד. בקיצור, בא על כל המעלות. אין על זה עוררין. אבל האם כתוב באיזשהו מקום בתורה שחכם אחר לא יכול לחלוק עליו, בראיות מן התורה? במיוחד שמדובר שם על הלכות של ספרדים, שהחכם הספרדי... יותר מעורה בהם, כל החיים שלו הוא למד במקומות של ספרדים ובשיטות של ספרדים, והחזון איש בא לא מארצות ערב, הוא בא מארצות אירופה. אז ממילא, אז חכם הספרדי, בדברים שדווקא מדובר על ספרי תורה של ספרדים או דברים של ספרדים,
יש לו ידע גדול בזה, אז למה, לא... אשכנזים יותר מקצרים. אז למה לא זכותו לפרסם? הרב הספרדי רוצה לפרסם את שושלת הספרדים. מה יש בזה? מה יש בזה? עבירה מהתורה? אומר, מכילה מקוות תורתו. ככה הם מדברים, החכמים. מכילה מקוות תורתו של פלוני, אבל אצלנו נהגו הפוך מהפסק שלו. וכך נהגו פה, ומביא ראיה מפה, וזה כל התורה. כל התורה זה התנקחויות לשם שמיים. ואתה, יש לך את הרב שלך, תעשה כמוהו, אבל העיקר שכולם יכבדו את כולם. בית שמאי ובית הלל היה ביניהם ויכוחים עקובים מדם בענייני הלכה. כוונה, נלחמו אחד בשני, שומעים? ובסוף התחתנו אחד עם השני, הילדים שלהם. שני רבנים מתווכחים עכשיו, זה אומר מותר, זה אומר אסור, זה אומר אתה תחתי אנשים, זה אומר לא נכון, אתה תחתי. בסוף בוא נעשה שידוך בין הבן והבת שלך, הבן שלי והבת שלך. יש כזה דבר היום? היום יש שני רבנים שהתנקחו, ועוד במיוחד עם התקשורת שמלבה את האש, וכבר אלה מדברים נגד אלה, ואלה מחזירים, בסוף אומרים, אולי נעשה שידוך בין הילדים שלנו. תגיד, אתה נורמלי? אם הייתי יכול לחנוק אותו, הייתי חונק אותו, אתה רוצה שאני אשדך את הבן שלי עם הבת שלו? למה מדברים ככה? כי הוויכוחים הם לא לשם שמיים. הכל גאווה וכבוד וקנאה וזה. אבל אצל בית שמאי ובית הלל זה היה אך ורק לקנאה על האמת. נגמר הוויכוח, אתה בשיטתך, אני בשיטתי. טוב, אנחנו חברים, הבנתם? זה דבר גדול, זה לא פשוט. זה מאוד קשה גם דרך אגב, כי צריך מידות. אם אין לבן אדם מידות, כל ויכוח שנהיה הופך לעניין אישי, נגיעות, כי יש לו אגו בזה, אגו. הכל עניין אישי. תדעו לכם, שניים יכולים לשבת 20 שנה ללמוד גמרא כל היום. ועדיין לא תקנו את המידות. למה? אתה רואה בזמן שאיך שהם לומדים, יכול להיות שאחד מהם לומד לא על מנת להגיע לאמת, אלא על מנת לנצח את הוויכוח. הוא אומר סברות יותר חכמות. אבל זה משהו לא יגיד, הוא יסלף. יש אנשים עם עקשנים, לא יעזור כלום. כל אחד במידות שלו. זהו, הם חייבים לנצח את הוויכוח. אפילו ביודעין שהם טועים. הם חייבים לנצח את הוויכוח. וזה לא הדרך של התורה. הדרך של התורה צריך אדם להיות ענב, שפל ברך, שפל קומה, מכיר את מקומו, מכבד כל אדם, זה הדרך של התורה. דבר נוסף שרצינו לדבר עליו, איזה עבירות אדם עושה דרך האף? מה כבר אדם יכול לעשות באף? דבר ראשון, יש דברים שאסור להריח. בושם של אישה. יש נשים אוהבות כל יום לפני שיוצאות מהבית לגמור את כל הדיוטי פרי. היא חושבת שזה מקלחת. גברת, זה בושם, זה לא מים. אתה נכנס למעלית, פעמים אחרי 5 שעות. 5 שעות, צודק, בדיוק ככה. לא רק זה, אם נכנס לך לאוטו, אחרי שבוע אתה עוד מריח את הריח. זה עבירה עוד יותר עבירה, נכנס לך לאוטו. לא, היא יכולה לשבת מאחורה. אתה יכול לשים אותה בבגז. הנה, כותרת חדשה לסוני דת. הרב אמר לשים נשים בבגז. כותרת חדשה מחר בעיתון השמאלני. הנה, נתנו להם רעיון. אולי זה יביא להם עוד קצת רייטינג. לעלובי נפש האלה. שומעים? בקיצור, אז אסור להריח ריחות שגורמות להירורי עבירה. דבר נוסף, אוכל לא כשר. אתה הולך עכשיו במנתן, הוא מנפנף על הנקניקיות חזיר. עומד ככה חרדי, איזה, בוא נלך למסעדה הכשרה לאכול. מה גרם לו להיות רעב? עומד מריח חזיר 10 דקות, הריח של הבשר על האש הביא לו עכשיו תאווה, הלך לאכול. אסור לעמוד ולהריח, צריך לברוח משם. מקומות שיש שם צואה, אשפה, זבל, כל מיני דברים של סירחון, מי שמריח בהם אומר הארי הקדוש, זה פוגם לו בנשמה. מה הסוד? במוצאי שבת שמריחים בסמים, כי הנשמה היתרה שנכנסת באדם ביום השבת, היא עוזבת את הגוף.
אז ממילא, עכשיו שהנשמה עוזבת את הגוף, אז הנשמה שנשארה היא מה שנקרא בעצבות. יש לה מין ירידה כזאת, שחלק מהנשמה יצאה. אז כשמריחים, זה מעלה את הנשמה. רואים שריח זה דבר רוחני. שאדם מריח ריח, כמו שכתוב, ריח ניחוח. כמה פעמים זה כתוב בתורה, ריח ניחוח להשם. והכתורת, היה לזה ריח שמוציא לבן אדם את הנשמה מהגוף. זה ריח מדהים היה, כן? ממילא מה רואים מכאן? שיש עבירות שאדם יכול גם לעשות גם באף שלו. עבירות שאדם עושה בעיניים, ברור, כן? אסור להסתכל בשום צלם של עבודה זרה. מעמידים לך פסל, אסור להסתכל על זה. דבר נוסף, אסור להסתכל בדברים לא צנועים. אפילו בעלי חיים, הלכת לגן חיות, ושני בעלי חיים מזדווגים, אסור להסתכל על זה. מן הדין. ואם זה קורה, כבוד הרב, זה עובר מול העיניים אותו. סוגרים את העיניים או סובבים את הפנים. או עושים עמידת ראש. וגם זה בקטע של השפעה וריח, סתם אתה... ריח של השפעה, אתה צריך לברוח משם. עובר ברחוב. אין לאן לברוח, תעשה ככה, ותנשום מהשרוול, זה יסנן. ככה אני עושה שאני הולך בטיסות שלי לשדה תעופה, לפני שאני נכנס לשירותים, אני נכנס ככה. כדי לא להריח מה הולך שם. כן, האיטלקי מוריד את החזיר שלו, הסיני מוריד את התולעים שלו, אני לא צריך להריח את זה, כן? אני נכנס בקוננות, לוקח נשימה ארוכה ככה, כבר אני מרוויח 30 שניות, נכנס במהירות, אין ברירה, אתה בדרכים, הבנת? טוב, דבר נוסף, האם מותר לאדם לקצץ את הזקן? היום בימינו אנשים קונים מכונות גילוח ומגלחים ויוצא להם פנים כמו אישה או של תינוק. זה בעיה. למה? קודם כל יש מכונות גילוח שהן לא קשרות. כל מכונת גילוח שזה lift and cut, lift and cut technology, לא קשר. כי זה מושך את השערה מהשורש ואז הלהב חותך. אפשר להוריד את זה, לא? אז לוקחים את זה למישהו שיודע להוריד את הקליפסים, את הסיכות שם. אז ממילא זה נהיה מכונה רגילה, אבל גם מכונה רגילה אסור ללחוץ על הפנים. אם לוחצים חזק ואז עושים ככה ולא מרגישים זיפי זקן, זה איסורים דאורייתא מהתורה, זה כמו להתגלח בסכין רגילה. הבנתם? כי כל המטרה היא שאחרי שאתה מתגלח במכונה או של תספורת או מכונת גילוח, שאתה עושה ככה אתה מרגיש קצת מהסערה. אם אתה לא מרגיש כלום, סימן שחתכת את השורש. למה אסור? כי ככה התורה אמרה, לא להשחית את הפאה של הזקן, פאת זקנך, הארי הקדוש מסביר, שאסור לתלוש את שורש השערה, לפגום בשורש, כי משם השערה יונקת. אסור בעולם לנתק יניקה, כמו בשבת שאסור לנתק דבר מגידולו, לנתק את הדבר מהאוכל שלו, מהשאיבה שלו, ממה שהוא אוכל, אסור. אז עכשיו תשמעו טוב. יש כאן, שאלו את הבן איש חי לפני 100 שנה, שמי יודע, בן איש חי היה אחד מגדולי המקובלים בכל הדורות, חוץ מגדלותו בתורה ובתלמוד ובהלכה, הוא גם היה מקובל ענק ואיש קדוש, באורח חיים שלו הוא היה סבא חסידה, קדיש, הוא היה אדם, הכל אצלו היה מידת חסידות, הרבה דברים למשל הוא עושה כמו אשכנזים, מחמיר כמו אשכנזים, הרבה דברים, הוא נהג לפי הקבלה, שזה חומרות גדולות. בימינו, אם היינו צריכים לפסוק כולנו כמו הבן איש חי, ההלכה הייתה הרבה יותר קשה מבחינתנו. כי הפסקים שלו הם במדרגות של אנשים גבוהים מאוד. בואו נראה מה אומר הבן איש חי. שאלו מהבן איש חי בספרו רב פעלים, אחד הספרים המפורסמים שלו. סוד ישרים סימן ח' אם מותר לקצץ את אורך הזקן, שומעים? או עם מספריים, היום בימין יש מכונות תספורת, טוב, האם מותר? והוא יתיר, מקובל, איך יתיר? המקובלים בדרך כלל צועקים נגד הזקן הרבה, אבל מה קרה? הראה כאן דבר מזעזע, דבר מזעזע. מה המזעזע?
במהדורה הראשונה של הספר בירושלים שנת תרע"ג הודפסה תשובה זו. הדפיסו את התשובה שהבן איש חי מתיר לקצץ את הזקן. לא חייב זקן ארוך, הוא אומר. אתה יכול לקצץ. אבל בכל המהדורות הבאות אחר כך השמיטו המוציא לאור את התשובה הזאת. הורידו את זה מהספר של הבן איש חי. שמעתם? הבן איש חי כתב תשובה והורידו את זה מהספר. לא הדפיסו את זה. למה? כי כנראה היה לחץ מן התושבים. שם היו הרבה מקובלים. בגדד. היה הרבה מקובלים, הרבה אנשים שהם במידת חסידות. והם מאוד הקפידו על הזקן. ולא העיזו אף אחד לחלוק על הבן איש חי. זה לפחות יאמר לזכותם, לא כמו היום כל אפס בא וחולק על כל מי שרק אפשר. הם ידעו, זה הבן איש חי, לעומתנו, אין לנו פתחון פה, אנחנו לא יכולים לדבר נגד הרב בן איש חי. אז לפתוח את פינו נגדו ולהגיד שהוא טעה בהלכה, איך אנחנו יכולים להגיד כזה דבר? לא יכולים. אז מה נעשה? נעשה טריק. נשמיט את זה מהספר. לא נגיד, טעות, בטעות, כן, שומעים? סידרו את העניין בקלות שמחקו את דבריו. שומעים? ו... לא הבנתי, אבל כבוד הלאה, מה התשובה שלו הייתה? תכף, אני עכשיו אומר את התשובה. מפורש בדברי האריזל. בטעמי המצוות פרשת קדושים. שאיסור גדול הוא לעקור או לתלוש בידו אפילו שערה אחת בלבד בכל מקום. זקנו, בכל מקום זקנו, כל מקום שיש זקן, שגודל זקן, לתלוש שערה, כן? כי הם צינורות השפע. יש את החוכמה של האדם, צינורות השפע של החוכמה זה הזקן. השערות פה לגבר... בראש אני יכול לתלוש שערה לבנה? אסור לתלוש שערה לבנה מסיבה אחרת, שזה מעשה אישה. קודם כל לבן זה במודה, אתה מבין? זה מאוד יפה, יש אנשים צהובים ללבן. שומע, זה דבר אחד. דבר שני, מי שמוציא את השערות הלבנות זה גם כן איסור שהוא עושה מעשה נשים. הבנתם? לכן צריך להיזהר בזה. יש פוסקים שמתירים לרווקים שנהיה להם שיער לבן לצבוע את השיער. הרב אוזנר התיר לאחד התלמידים שלי, עליו השלום, שאמר לו, אין לי שידוך, אני כבר, אז הוא היה בן 34 או 5, הוא אמר לו שאם זה מפריע לו ואין לו ביטחון שהוא יתחתן, גם עם שיער קצת לבן, התיר לו, בקיצור התיר לו. שומעים? באופן כללי אסור לצבוע את השיער, גם זה מעשה אישה. לכן... שימו לב מה כותב הבן איש חי. לכן צריך האדם להיזהר שלא ישים ידו בזקנו למשמש בה, כדי שלא יעקור ולתלוש איזה שיער. עד כאן לשונו, זה האריזל, הוא מצטט את הארי הקדוש. נמצא מפורש להדיה, בן איש חי עכשיו מדבר, נמצא מפורש בבירור שאין להקפיד, אין בעיה, אלא אם כן נתלש או עוקר ממקומו. מה אסור? לעקור את השערה מהשורש, או לתלוש אותה. רק חותך מאורך שלו ולא נעקר, שומעים? הרמז הנרמז מן השמיים באותו שיער. ועל המידה אין לחשוש, כמה ארוך, אין בעיה, אתה רוצה לקצץ וכו'. ועל סמך זה, אנשים גדולי עולם, כמו הרב בן ציון אבא שאול שליטה למשל, שהיה גדול המקובלים בדור שלפני 20 שנה שהוא נפטר, ענק. הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל, סליחה, שליטה, הצדיקים חיים לנצח. גדולים הם הצדיקים בחייהם, יותר במותם יותר מבחייהם. בכל אופן, הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל אמר, אז בזמנו, כשהוא היה צעיר, היה לו זקן מקוצץ, יש תמונות עם זקן קצוץ. ועוד הרבה אחרים. למה? מה שמותר, מותר. ומי שאומר על מה שמותר שאסור, הוא סלפן רפורמי. רפורמי מסלפים את התורה ואת ההלכה. מי שחרדי שמסלף את ההלכה, הוא נהיה רפורמי. לכן, אם אתה אומר, לפעמים יש כאלה שעושים את זה בגלל שהם רוצים לצחוק על דרשן אחר, שאין לו זקן. רוצים להוריד אותו כדי להרים את עצמם, כי הם שקעו, אז הם רוצים לעלות. אז איך הם יעלו? על ידי שיורידו את זה שלמעלה.
זה דרך טבע של אנשים קנאים. אז הם מוכנים לסלף את האמת של התורה, להכעיס את השם, להטעות את הציבור, לגרום לציבור לחשוב הפוך ממה שמותר. העיקר שהם איכשהו יורידו את זה שהם מקנים בו. מי שיש לו עירת שמיים יעשה כזה דבר, אני שואל אתכם. יגיד, הוא למעלה, אני למטה, השם נתן, השם לקח, יהיה שם השם בורח. מי שמכבד את עצמו, אדרבה, מי שמכבד אחרים שמצליחים ועוזר להם, אדרבה, יש לו יותר סגולה לעלות חזרה. כי גם זה לפעמים ניסיון משמיים. תדעו לכם, דרשן שעוזר לצעירים לגדול, רוצה לתת להם עידוד, נותן להם חומר, שתף אותם, מדריך אותם, רוצה שיגדילו, שאפילו שיצליחו יותר ממנו. סימן שהוא באמת אוהב את השם. אם עינו צרה בדרשן אחר, הוא רשע מכל הבחינות. זה לא אחד שאוהב את השם, זה סתם אחד שעושה רק של הכבוד שלו. לכן כשאתה רואה מישהו אחר מחזיר אנשים בתשובה, אפילו שאתה פעם כן ולא היום, אתה כבר לא, אתה צריך לשמוח. אם אתה ירא שמיים, בתפילה תגיד, השתבח שמו ריבונו של עולם, אני עשיתי את שלי. עכשיו תורו, תעזור לו, כמו שעזרת לי בזמנו. והלוואי שגם אני אזכה לחזור להיות. אז השם אומר, תראה איזה צדיק. תראה איך הוא מדבר. אין, לא צרה בשני. או שני אנשים עם חנויות, זה מוכר בשר כשר, זה מוכר בשר כשר. אומרים לו, העסק של ההוא מסגשג. אומר, רבי שתבח שמו, השם נותן ליהודי פרנסה, אני שמח. מה, אבל הפרנסה באה על חשבונך. אם הוא לא היה, היה באים לך יותר קליינטים. מה פתאום על חשבוני? פרנסה באה מהשם, מה, הוא צריך את החנות בשר? אשר לא יכול לשלוח לי מקום אחר? עוד הרב, רוצה לשתות אולי? אולי קצת מיץ, תודה. עוד הרב, אני ממש מתעצל, אבל אני... כן, הוא צריך לעבוד, כבוד הרב. אנחנו כבר מסיימים, ממש 3-4 דקות. עוד 3 דקות מסיימים. שומעים, אני ממש מסיים את זה. שומעים, אז אומר הבן איש חי, כן, מבוסס, תודה, על, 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 על דברי הארי, האורך של השיער, אין לו, אין עניין להקפיד בו, אין לחשוש. בוא נהיה מדויקים, שלא יגידו שסילפנו. אין לחשוש על האורך, על המידה. וזאת אומרת, כל עוד שיש שיער ניכר המחובר לאור הפנים, מותר לקצר. מה אם זה בגוף ולא בפנים, מותר? בגוף זה כבר מעשה אישה. אדם שמחליק את הגוף שלו. לא מחליק, מקצר, לא מוציא הכל. גם מעשה אישה. מה הוא צריך לקצר? שחקני כדורגל מגלחים את כל רגל. לא כדורגל. למה? לא יודע, זה עוזר להם יותר בקטע של הזוז. שחיינים, בדרך כלל שחיינים. יכול להיות שאלה יש להם היתר, כי הם לא עושים את זה לנוי, הם עושים את זה לתועלת. מה אם אתה ספורטאי באמת, או לא ספורטאי? ייתכן, אני לא יודע, צריך לעיין בזה, אבל ייתכן שלהם יהיה מותר. ייתכן שלהם יהיה מותר, אבל אחד שעושה את זה בשביל להיות, להיראות כמו אישה, כמו אלה מהמצעד, זה כבר חמור מאוד. טוב, אנחנו בעזרת השם סיימנו להיום בעזרת השם, אנחנו נראה אתכם בעזרת השם ביום שני הקרוב, גם כן ב-10:30 בלילה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.